שלום. קוראים לי לימור. קמיל. בועז. אריאל. אני מורה לאנגלית. מחנך כיתות ג' ד'. ומחנכת כיתה א'. להיות מורה טוב זה... איך אני אסביר את זה? מורה טוב הוא בעצם... ראש ממשלה של מדינה קטנה. הוא מורה שיודע שחינוך עושים באהבה. להגיד גם את ההמשך? מורה טוב הוא מורה שעובד את... אמצע הלילה. עם מבחנים ועבודות. ועדיין מגיע בבוקר עם חיוך. חיוך כמו שלי. מורה טוב הוא מורה שיש לו כמה כובעים. קוסם. שחקן. מצן. חבר. פעם פסיכולוג. ופעם. ויקיפדיה. מורה טוב הוא מורה ש... תמיד מחפש להתחדש. עמותת המורים הוקמה על ידי הסתדרות המורים. במטרותיה, קידום מעמד עובדי ההוראה בעזרת ביסוס יכולות מקצועיות ואישיות. העמיתים נהנים ממגוון פעילויות תוכן בפריסה ארצית. כנסים, ציורים, הרצאות, ימי עיון, אירועי תרבות, מועדון סרטים לפיתוח ולהעצמה אישית. עמותת המורים לקידום ההוראה והחינוך, מיסודה של הסתדרות המורים.